האם גם לכם יצא להסתכל בקנאה על מועדוני הצרכנות האטרקטיביים של יוצאי מערכת הביטחון למשל, ולקנא במבצעים הנהדרים שיש להם, למשל בתחום הדיור? אור שביט גם הוא עמד בתור לפרויקט נדל"ני שהיה בראש העין, ואחרי שהוא נכשל, הוא החליט פשוט להקים אחד כזה באופן עצמאי, בעזרתה האדיבה של פייסבוק. שלום גדי. אז הכל התחיל בגלל חבר, נכון? כן, הכל התחיל בגלל חבר. רציתי לקנות דירה. לצערי הרב, כמו עוד עשרות אלפי אנשים, לא זכיתי. לעלות אפילו לכנס הראשון, להגרלה. ומאז הכל התגלגל. אנחנו מדברים על אוקטובר האחרון. נכון, מאוקטובר האחרון בעצם הבנו שיש עוד כמה וכמה אנשים שלא זכו בחבר, והחלטנו לבוא ולעשות מעשה. מי זה החלטנו? הקבוצה שלי זה קבוצה של חברים שלאט לאט התגלגלה ונהייתה קבוצה גדולה וגדולה יותר. אז כולם זוגות צעירים, כן, כולם באזור גיל 30, כולם אפשר להגיד עם ילד אחד או אפילו ממש עוד בלי ילד, ומרקם אנושי מאוד מאוד קרוב בעצם בקהילה העירונית הזאת שאנחנו יצרנו. קנינו 40 דירות, קנינו ממש בניין שלם. כמו קבוצת רכישה? זה לחלוטין לא קבוצת רכישה, מדובר בקבוצת רוכשים. בניגוד לקבוצת רכישה, שבה מתאגדים אנשים וקונים קרקע ובוחרים קבלן ומתנהלים בעצם ממש כמו יזם, אנחנו באים לקבלן וקונים ממנו את הדירות. על כל מה שמשתמע מכך, ערבות חוק מחר, ערבויות, ביטחונות, זאת אומרת, השקט האישי הוא הרבה הרבה יותר גדול, המחיר קבוע, ובעצם הבן אדם יודע מאיפה הוא מתחיל ומה הוא מסיים ומה הוא מקבל לאורך הדרך. אז בואו באמת נדבר על מחירים, על חיסכון. אפשר להגיד שהחיסכון שמגיעים לדירה, אם מכלילים בו את כל הדברים לאורך הדרך, יכול להגיע להם מעל 100,000 שקל. אנחנו בעצם עושים הרבה בדיקות שצרכן רגיל לפעמים לא יודע ולא מסוגל לעשות. ומנצלים את הכוח שרתמות של כולם ביחד כדי לקבל את העסקה הטובה ביותר. אז מעין קבוצת רכישה, אבל בלי שום רגולציות מסביב. כן, אנחנו אוהבים להגיד שהקמנו קהילה. אוקיי. אז מי יותר זול, אתם או חבר בסוף? אני יכול להגיד שהבאנו עסקה לפחות כמו של חבר, אם לא יותר טובה. תן לי לנחש, נהיית בסוף מארגן קבוצות רוכשים. זה מה שיצא. אפשר להגיד שכן. אנחנו עכשיו בגיבוש של 5 קבוצות נוספות. אני חושב שבעצם התגמול שאנחנו מקבלים הוא כאין וכאפס לעומת החיסכון. שאנחנו באמת, באמת, באמת מצליחים ליצור את הקהילה הזאת, המחוברת הזו. תודה. תודה לך, גדי. חברים, דעתכם על הרעיון, נשמע על פניו מצוין, לא איציק? כן, אני אוהב שאנשים מתארגנים, רק יש בעיה אחת שאנשים מתארגנים, מי שמתארגן מקבל את ההנחות, ומי שלא מתארגן מקבל את התוספת מחיר, וזה קורה בדמי ניהול, וזה קורה בהמון דברים, וזאת היא הבעיה היחידה שלי. יש מקרים שזה נכון, בדמי ניהול בקופות גמל זה נכון, דווקא פה זה בוודאי עושה מכלל את השוק. יפה, אני בעד זה, ואני חושב שכולם צריכים להתארגן כדי לא להשאיר את כי אנחנו כאזרחים, כבודדים, גם אם יש לנו קצת כסף לקנות דירה, אני לא מדבר רק על אנשים שאין להם כלום, ואז באמת זה סיפור אחר, אנחנו צריכים להבין שאנחנו עומדים מול כוחות הרבה יותר גדולים מאיתנו, גם פוליטיים וגם כלכליים וגם מכל הסוגים, אנחנו פשוט צריכים להתארגן, ואני חושב שזה דוגמה קטנה, כי זה התארגנות קטנה, אפשר לעשות את זה בכל מיני מקומות, בפוליטיקה, בחברה, בצרכנות, עובדים, יצרנים, קואופרטיביים, מה שאתה רוצה. לגמרי, לפני כמה שבועות שידרתם על הנושא של ההתארגנות של המכולות הקטנות. זה בדיוק אותו דבר, זה רעיון נהדר. אם לא היינו נותנים להתארגן, אז הקבלנים היו לוקחים את המחירים הכי גבוהים שאפשר. נכון. ופה באמת אתה רואה איך המוח היהודי, אתה יודע, לא מקבל את התכתיבים, הולך ועושה לא קבוצת רכישה, קבוצת רוכשים, מת על הדבר הזה, אתה יודע, בסוף זה מה שחוסך לצרכן כסף, הלוואי שיהיו עוד כאלה. השאלה אם זה יגיע גם להשפעה מקום יותר גבוהים, כי הוא 40 איש פה, 40 איש שם, אתה יודע, בסופו של דבר זה לא ישפיע. הנה, הוא כבר מתרחב, הוא עשה אחד כמעט בהתנדבות, עכשיו הוא כבר עושה כאלה קבוצות בתשלום. לגמרי. יפה, תודה. תודה לך.